שנה פעילה. עולה. כתבה ריקי זקן. שנה פעילה. מה פעילה? שנה פעילה. עולה לה. השנה יהיה פעיל. לפסגת האר, אפיל. ואם אקפה לי שם מקור, אעוף על גב ציפור, השנה אפשיר את הקור. אשכב על ענני נוצרקים, ויהיה מאוד נעים. והיא מרגיש מעט לבד, אקרא לכם, בואו, יהיה נחמד. שנה פעילה, מה פעילה? שנה פעילה, עולה לה. אם תרצו, יד ביד. אם תרצו, תגיעו לבד. רוח חג. כתבה ריקי זקן. המים בנהר זורמים, אבן קטנה שולחת גלים עגולים וטובים הגלים. רוח חג טובה מביאה עלה נושר של סתיו, הכל בסדר עכשיו. כי טובה היא הרוח. שתהיה שנה מתוקה עם דבש בקצה תפוח. ורימונים מרנינים בפיצי ריח. חג שמח. בכל אורח. יום חג שמח. כתבה ריקי זקן. יום חג מגיח בין עננים. קרניים פקיקות, חמות ומחבקות, חודרות לכל החלונות. יום חג, והשמש באה להאיר. יום חג, והשמש יצאה לשיר. אל קולם רגש, משיב זמיר, מזמרר ציוציו. יום חג, עולה עכשיו. יום חג שמח, על כולנו זורח. תהנו מן הריח, כי כל ניצן עבורנו פורח.
דבש, כתבה ריקי זקן. דבש לרוב, דבש צהוב, אוהב גם אדוב, דבש מתוק, דבורה מיוצרת בכברת, דבש מרוח על תפוח, דבש לרוב, דבש צהוב, דבש טעים, אוהב גם אני. שנה חדשה מתחילה, כתבה ריקי זקן. שנה חדשה ואני מתרגש. נגמר החופש, מתחיל דבר אחר, אני לא רוצה לאחר. לשנה מתוקה, אמא אומרת, לשנה טובה, אבא אומר. שנה מתחילה, שנה חדשה, ואני מתרגש, מתחדש. אוסף זיכרונות מהחופש, על זיכרונות קיץ, גולש. שנה מתחילה, חוויות חדשות, מכילה. שנה חדשה לכל פרח, מחכה בפתח. שנה מתוקה ממתינה לי, לך ולך, עם תפוח בדבש והצלחה. לשנה טובה, כתבה ריקי זקן. לשנה צבעונית, לשנה פרחונית, אינשור היבש, לשנה חיונית. לעלה רענן, לפרח ושושן, ולילדי הגן. שנת שמחה ואושר עולה, דבר חדש שמתגלה. לאסוף נשיקה, לאסוף החיבוק אל סלי, אשר אמלא לי. שנת אהבה תהיה לי. שנה מתוקה, עם דבש מתקתק, ניגר על תפוח ירק רק. הרימון, כתבה ריקי זקן. הרימון היום שמח, על העץ אדום זורח. כתר על ראשו, התקשט לכבוד חגו. שמח הרימון, בבטנו חבוי מטמון, גרגירים המון. קטנטנים ואדומים, אחד אחד
אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שולח. מתוך פתנו האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה קסומה. שנהיה מלאים במעשים טובים ממון, כגרגירי הרימון. מחול דבורים, כתבה ריקי זקן. בבוקר זורח נפגשו דבורי ודבורה על פרח ופצחו במחול שמח. מזמזמות סימפוניה ישנה בלי יצירה, פוצחות במחול הדבורה. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. בלבוש צהוב שחור, רוקדות את מחול האור, מעיפות על הנפור, שישאר רק הכחול, ממשיכות את המחול. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. הבוקר זורח ומושלם